תנסו, שבמשך 5. כן. קנית תה? כן. כמה סוכר? 4. כן! קנית תה? כן! כמה סוכר? 5! כן? קנית תה? כמה סוכר? 4. קנית תה? כן! כמה סוכר? 3! כן! קנית תה? כן! מה? כמה סוכר? 5. כן? כן? כן. קנית תה? כן. כמה סוכר? 2. כן! נו, אבי, קנית תה? בטח, כן, 3! קנית תה? כמה סוכר? 7. כן. 9. קנית תה? כן. כמה סוכר? 6. כן. קנית תה? כן. כמה סוכר? 1. כן. קנית תה? כן. כמה סוכר? 3. כן. קנית תה? כן. כמה סוכר? 2. קנית תה? כן. כמה סוכר? 3! כן. נו, תריד. כן. כמה סוכר? 5. כן. קנית תה? כן. כמה סוכר? 4. קנית תה? כן. כמה סוכר? 6? כן. קנית תה? כן. כמה סוכר? שמישהו יגיד קנית 7. תה? כן. כמה סוכר? 3! בטח לא קנית תה בכלל. שתי תה. קנית את התה? כן. כמה סוכר? 7. כן. קנית תה? כמה סוכר? 6. כן. קנית תה? כן. כמה סוכר? 6. לא, עכשיו בוא נעשה משהו אחר. מי שטועה ולא עונה בזמן, יוצא לבא. קנית תה? כן. כמה סוכר? 2? כן. קנית תה? כן. כמה סוכר? 3? כן? כן. כמה סוכר? יצא מהמשחק. יצא מהמשחק. כן, כן. ועכשיו זה מעצבן עכשיו אין 2. עכשיו אין 2. אין 2. אין 2. אין 2, עכשיו זה מבלבל. אני? 5. כן. קנית תה? כן. כמה סוכר? 3. כן? קנית תה? כן? כמה סוכר? 3. שלום תתחיל. סתם מתערבית. 4. כן. קנית תה? כן. כמה סוכר? 7. כן. קנית תה? כן. כמה סוכר? 6. כן. כמה סוכר? יצאת. יש לנו 1, 6, 3. שלום, תזכרו את המספרים. 1. 5. כן. כן. דבר עם העיניים. כמה סוכר? 1. כן. קנית תה? כן. כמה סוכר? 4. כן. קנית תה? כן. כמה סוכר? 6. כן. קנית תה? כן. כמה סוכר? 5. כן. קנית תה? כן. היא לא בחוץ הרינה? כן. קנית תה? כן. כמה סוכר? 1. כן. קנית תה? כן. כמה סוכר? איפה רציניים? כן? יצא. שלושתנו. כן. אלופים. כן. ממש גמר כוכב נולד. כן. רגע, תנו רגע להירגע. קנית רגע. תה? כן. כמה סוכר? 5. כן? כן. מה זה? לא, כבר 2 זה לא...